אבל אני, מההתחלה, אני הבנתי שאתם הולכים להשתעשע. למה? למה? כי אתה דיברת בפתיח, שוק חופשי, שוק חופשי. זה לא המדינה הזאת. זה לא המדינה הזאת, אתה התבלבלת, זה רישומי. בדיוק על זה אנחנו... זה השוק הכי לא חופשי שיש. בדיוק על זה אנחנו יכולים לדבר אנחנו בבית כלא כלכלי, כולנו, צבולים, צבולים, על ידי בנקים, יבואנים, בלעדים ומונופולים שכבלו לנו את הידיים ואת הרגליים בעזרת הממשלה. אנחנו היום הולכים להרחיב. מה קורה בשוק שהוא אינו חופשי, ואיך זה משפיע על כל אזרח במדינת ישראל. מי עלות המזון, השתייה? אתה יודע, מישהו אמר לי השבוע שהוא קנה קולה קולה. אתה יודע מה אני אשאל אותך? שמע, שמע, בקבוק קולה ב אמרו לו 12 שקלים. אז הוא אומר, מה זה, בקבוק קולה ב 12 שקלים. קטן. עכשיו אני חזרתי, הייתי בארצות הברית, זה עולה דולר! הוא אומר להם, הבחור שכל הזמן תקשיבו, זה מדהים. רק במדינת ישראל שילמתי על ליטר דלק, שמונה ומשהו שקלים, והכל היותר יקרה מהדלק. <laughs> זה עוד <laughs> לא קיים בשום מדינה. אז אנחנו נדבר על זה, איך זה משפיע על מזון, על אוכל, על דיור, על הרבה מאוד דברים. בואו בוא נתקדם רגע למצב eh, העדין שאנחנו נמצאים בו היום. אנחנו במלחמה מ-7 לאוקטובר, שכרגע, נכון לעכשיו, לא הולכת להסתיים. מלחמה שעולה eh, הרבה מאוד כסף. המדינה מגדילה את הגירעון שלה, ורציתי לשמוע ממך איך אתה חושב שאנחנו הולכים להתמודד עם הדבר הזה ומה הכלים והדרכים לבוא ולהתמודד עם גירעון כל כך גדול. ראשית, אני אפתיע אותך, הגירעון לא כזה גדול. יש לנו צרות הרבה יותר גדולות. איך? אנחנו, בשנה, משקי הבית, מוציאים כל שנה 900 מיליארד שקל. זה הרכישות שלנו. מדירות ועד גרביים. כל הרכישות שלנו, 900 מיליארד שקל. אממה, אנחנו קונים את ה-900 מיליארד האלה בארץ השודים הזו. תסביר. שפער המחירים בינינו לבין המערב, ארה״ב, מערב אירופה הוא 30 אחוזים במינימום. במינימום. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו קונים מוצרים שאמורים לעלות 700 מיליארד, אבל משלמים 900. 200 מיליארד שקל בשנה, כל שנה אנחנו לוקחים וזורקים לפח. לא, למה לפח? אנחנו מחזקים את המשפחות נכון, החזקות, נכון, לא נכון. לפח. מישהו לא, נהנה מזה. חלק הולך לפח. חלק לפח אבל חלק נהנים על מזה. על כל שקל שהם גובים מאיתנו בעודף, שני שקלים <laughs> הולכים לפח. הרי אתה יודע, זה כמו ארגון פשע. הוא גורם יותר נזק סביבתי מהסכום שהוא באמת סחט ממך. כן. אז הנזק הוא 200 מיליארד. אז אתה בוכה לי על 100 מיליארד שקל שעלתה המלחמה הזאת חד פעמי? אתה יודע מה? נותן לך את זה במתנה עוד פעם. תחזיר לי את ה-200 מיליארד בשנה כל שנה. אז בוא... יש פה 200 מיליארד שיכלו להטיס את המשק הזה לשמיים. בוא נדבר על ה-200 מיליארד. רגע, אני רוצה לתת לך עוד מספר. עוד מספר, לעצבן אותך. זה מספר בטוחף, מה שהוא אומר. כי אתם באתם פה בצחוקים. תקשיב, זה מספר לא נורמלי, מה שהוא אומר. 200 מיליארד שקל כל שנה שיכולים להיחס זה, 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 זה משנה את המדינה מקצה לקצה. אני רוצה להבין לקצה. איך אנחנו חוסכים את ה-200 מיליארדים האלה. תכף אני אגיד לך, אבל אני רוצה לתת לך עוד מספר, כי אתה נראה לי רגוע. <laughs> באת בסטלבט. <בית. laughs> תקשיב, אני מסיים את, שו, את כהונתי באוצר, כשהתוצר לנפש בישראל מותאם לפערים בכוח הקנייה, שאגב, היו לטובתנו, לא לרעתנו. השתנה. המחירים בישראל היו חמישה היו אחוזים. היו זולים יותר מאירופה. היו זולים מהירופה, יותר. טוב. היו חמישה אחוז יותר זולים מארצות הברית. היית טס פעם לאירופה. אני זוכר, הייתי במונדיאל ב-98' בצרפת. והכול היה יקר. היית קונה לי... קולה, היה יקר. היית קונה אוכל, היה יקר. זה התהפך. לקר... התהפך. היום יתפך. אתה יוצא ממדינת ישראל, אתה מרגיש... זו המדינה בכל... היקרה בעולם. אתה... אתה... אחת המדינות היקרות בעולם. למה? תל אביב היא העיר הכי יקרה בעולם. הכי יקרה. הכי יקרה, ואתה מטייל באירופה, אתה זה, יצאנו, אכלנו ארבעה אנשים, עלה לנו פה 45 יורו? אתה משתגע, אתה משתגע. פה אתה ב-45 יורו מקבל סלט וחצי קינוח. עכשיו, אז אני מסיים את הכהונה שלי באוצר עם עודף בתקציב הממשלתי, לא גירעון, עודף. מחירי הדיור יורדים כבר חמש שנים ברציפות ומגיעים לשפל של 80 משכורות לדירה, וההכנסה לנפש, 62% מהכנסה לנפש בארצות הברית במחירים שווים. עכשיו שים לב, בזכות העובדה שאתה 62% מהכנסה לנפש בארצות הברית, יכולנו לקחת 7% מהתוצר לביטחון. עוברים, עוברות 17 שנים, אנחנו עם הכנסה לנפש פחות מ-50%. יאללה. פחות מ-50 אחוז, בואו נעשה את החישוב. 191 ו-500 שקל, זה התוצר לנפש. תחלקו בשער דולר, אפילו 360. תחלקו ב-1.30-1.35, פער המחירים בינינו לבין ארה״ב. 40-41. תקבלו בקושי 40 אלף דולר מול 85 אלף דולר בארה״ב. 48 אחוז. אחוז. פחות מ-50 אחוז. פחות מ-50 אחוז. עכשיו, אנחנו, אגב, כשנכנסתי לאוצר היינו 49 אחוזים. עלינו בחמש שנים מ-49% ל-62%. זו השאלה שאתה צריך לשאול. איך עלינו, איך בשנים האלה ירדו. זו השאלה היחידה. אז אגב, זאת השאלה. אגב, אם, אם היינו נשארים על 62%, אתה יודע מה זה אומר? מה זה אומר שהשכר שלך היה היום רבע יותר. עוד 25% מעל, כי היית עולה מ-40 ל-48-50. היית עולה מ-40 ו-50 כמעט, הקנייה, 48, בגיוק, בפועל נכון. נשחק בצורה משמעותית. חד משמעותית. משמעות עכשיו, אותי. מה קרה לתקציב הממשלתי? הוא ירד בלפחות 20%. היית יכול להיות עוד 100 מיליארד שקל, במקום 500 מיליארד תקציב ממשלתי, 600 מיליארד. עכשיו, תחשוב, אם עוד 100 מיליארד לא היית צריך להקטין את תוצאות הביטחון בתוצר מ-7% ל-5%. ואז לא היית צריך... היית גם לא פחות תלוי באמריקאים ובאחרים. לא היית פחות תלוי באמריקאים, לא היית צריך לשים 400 חיילות בלי נשק מול 30 אלף מחבלים, לא היה לך ימ"חים סגורים, לא חכה. היית סוגר מספר, אני לא רוצה להגיד, כי זה אולי זה סוד, מספר לא מבוטל של אוגדות, כולל אוגדות שריון. צבא קטן וחכם. מסקרים, צבא קטן וחכם. אז <laughs> יש לך קטן, אולי חכם, אבל לא מספיק גדול. תקשיב, ירון, אנחנו בפודקאסט הזה, אנחנו מדברים פרקטיקה לא סיסמות. אני עכשיו רוצה 100 שתמנה... 100 מיליארד שקל נשמע לך סיסמה? אני, אני רוצה איך, שתמנה איך? לי את הסיבות העיקריות סיבות. שהגענו מהמצב אה, שהיה למה בתקופתך. היפוריות? למה העיקריות? אני סיבה ראשונה, יש מערכת מיסים מעוותת במדינת ישראל. היא מעוותת בשלושה פרמטרים. שלושת הפרמטרים האלה התחילו לקבל תיקון בשנים שלי באוצר, תיקון משמעותי, אבל לא סיימתי את העבודה. היה לנו עוד הרבה לעבוד במישורים האלה, מה שהמייצר עוד הרבה מאוד צמיחה נוספת. במקום לעלות מ-49 ל-62 ולייצר, יכולנו כבר להגיע ל-80% אחוז מארצות הברית. עכשיו, מהם שלושת הפרמטרים המעוותים? פרמטר ראשון, החלוקה של בסיס ההכנסות ממיסים בין מיסים ישירים למיסים עקיפים. <חלוק> החלוקה הזאת היא הכי מעוותת בעולם המערבי. נטל המיסים העקיפים בישראל הכי גבוה בעולם המערבי. זה לא יעיל, זה מטורף, זה פוגע ביעילות המשקית. מדוע? מכיוון שמיסים עקיפים הם מאוד, פרוגר... מאוד רגרסיביים. למה? בואו נסביר את זה. כי כולם משלמים אותם. כולם משלמים אותה, אגב, לא, לא, רק לא, על לא. ההוצאה. א... אם אתה מרוויח 5,000 שקל, אתה מוציא 5,000 שקל, אז אתה משלם מע"מ על כל ההכנסה. אה, נכון. אם אני מרוויח 50,000 שקל, אני לא מוציא 50, מוציא 20. טוב, אז אני משלם מע"מ רק על, על, על 20. 20. אז כן. זה פוגע במיוחד במדינות שאופק הצמיחה שלהן עוד לפניהן, כי הם זקוקים למנוע ביקושים חזק שיעבוד, אתה מדכא אותו, אתה מוריד ביקושים. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, יחס המיסים בין השיעורים שחלים על עסקים קטנים לבין השיעורים החלים על עסקים גדולים. העסקים הגדולים בישראל שלמים משלמים פחות. מעט מדי שלמים כסף. שלמים פחות. לא ביחס לקומוניזם, ביחס למה שיש בארצות הברית, ביחס, גרמניה, צרפת, איסטריה. למדינות איסטניה, מפותחות. מדינות מפותחות. פה זה מדינה של גנבים. מדינה של גנבים. העסקים הגדולים לא משלמים מיסים. אז זה נכון, אני מגזים. הם משלמים קצת, אבל הבנתם את התקודה. לא יכולים לבוא ולהגיד לך, תשמע, העסקים הגדולים מעסיקים כוח עבודה מאוד מאוד גדול. ואם, לא, לא יכולים להגיד חכה, לי כי זה לא ואם תתן, נכון. ואם, תתן, ואם ת, ת, תגדיל את נטל המס, אז אתה יכול להרחיק אותם מפה. תגיד א לי, א'. מה מניעת הכלכלה, העסקים הגדולים או הקטנים? או. מה מניעת הכלכלה הישראלית, אתה יודע? העסקים הקטנים. הקטנים והבינוניים, לא העסקים הגדולים, זה פרטו. בסוף 80% מהכלכלה, אני לא יודע, מספרים יותר טובים. חד משמעית. 80% מהכלכלה... המנוע שלה זה עסקים הקטנים ובינוניים, והם או. עוברים התעללות, התעללות בתור אחד שיש לו כמה עסקים, וכל חייו היה לו עסקים קטנים ובינוניים, התעללות על ידי ממשלות ישראל לדורותיהם. כל הזמן לוקחים לנו יותר, רוצים מאיתנו יותר, ואנחנו הכי חלשים במשק, עכשיו, ואנחנו המנוע של המשק. רגע, עכשיו בוא תבין, אבל איפה זה פוגש את הצרכן. כי הצרכן, האזרח, אומר, עסקים קטנים, אני לא בעסקים, אז זה לא מעניין אותי. לא, זה מאוד מעניין אותך. כדי לייצר מקום עבודה בעסק קטן, אתה צריך השקעה בהון בין 10 ל-30 אלף דולר למקום עבודה. כדי לייצר מקום עבודה בעסק גדול כמו אוסם או אינטל, אתה צריך בין חצי מיליון למיליון דולר. ווא. לא כפול, פי 20, פי 20. זאת אומרת שכשאתה לוקח מיסים עודפים על עסקים קטנים, על כל 30 אלף דולר, אתה מדכא מקומות עבודה. הורדת מקום עבודה. ברור. העברת עכשיו את ה-30 אלף דולר לעסק הגדול. לא קרה כלום, אין קרה שינוי. כלום. לא נכנס מקום עבודה. לא קרה כלום. אז חסר לנו מקומות עבודה במשק, לא בניקיון. איכותיים, איכותיים. איכותיים, איכותיים. איכותיים עם פריון שיכולים לשכר להם שכר. בגלל שחסר, אז נוצר פה שוק של מעסיקים שמדכא את השכר. אז השכר של כולנו נמוך יותר. הבנת? זאת הנקודה. השכר היה יכול להיות הרבה יותר גבוה ולהניע את המשק. זו בעיה שתיים. בעיה שלוש, זה שמערכת המיסים מאוד מסובכת. תפתח את הספר, תפתח את פקודת מס הכנסה, ראית אותה פעם? לא. זה דבר כזה, דבר כזה. עכשיו, בוא, בחייאת רן, אני ואתה, סתם נדפדף, נחפש את הסעיפים שרלוונטיים לנו. או כשכירים, או צרכנים, או עסק קטן. <laughs> לא נמצא, זו לא עמוד, נמצא. עמוד. <laughs> עמוד זה אלינו. מה זה כל הספר? למי זה? זה שורה של הטבות מס. שגם משתנות כל יומיים, שלא משלם תוטאליות. לעסקים אותנו. גדולים. נכון. עכשיו, מה עושה פקודת מס הכנסה מסובכת? מעבר לזה שהיא מייצרת שחיתות, היא מייצרת העלמות מיסים. כי אני אומר לעצמי, רגע, אם על ההכנסה שלי יש איזה 17 הטבות שונות, שאני עכשיו צריך לריב עם פקיד uh, השומה... קודם כל לא משלם. מח... אז קודם כל אני לא משלם, לא רושם, זה לא דבר ראשון. אחר כך אני הולך אליו, מנהל איתו משא ומתן, אתה ניהלת את פעם משא ומתן עם פקיד שומה? כשאתה מקבל משכורת, אתה הולך, ואומר, לו, לא, לא בא לי, אני צריך לשלם פחות, אני לא ארשום את השכר עד שאני אשלם, קדחת. ברור. פקודת מס הכנסה מעוותת. עכשיו, כשנכנסתי לאוצר, אמרתי לביבי, בואו נעשה את שלושת הדברים האלה. נוריד את המשקל של מיסים עקיפים, נעלה את המשקל של מיסים ישירים על חברות גדולות, לא על מס הכנסה, להפך, מס הכנסה הורדנו. עכשיו שים לב, לא כדי שהם ישלמו יותר מעסקים קטנים, כדי שהם ישלמו מה שהם משלמים במערב, כדי שהם לא יבכו לי, אנחנו נלך למערב. כי עדיין, גם אחרי שהעלינו, במערב שילמו יותר. והדבר השלישי, בוא תתחיל לחתוך להעיף את כל, כל ההטבות הללו. מה עשינו? שים לך הטבה, אומרים לך... קרה שני דברים. דבר אחד שקרה, נהיה מצעד של חברות גדולות, אנחנו נעזוב את הארץ, אנחנו יומים, נעזוב את הארץ, איומים, איומים. איומים. מדינת ישראל. נכון, מה אמרנו להם? תעזבו, תעזוב, תלך, לך, לא תמצא אותי בשדה התעופה עם שלטים אל תלך. תלך, תלך. אז קודם כל, הרוב לא הלכו. דבר שני, הצמיחה עלתה ממינוס 2% לנפש, לפלוס 4% לנפש. אתה יודע מה זה אומר? תורמה. התקופת צמיחה הכי חזקה בתולדותינו. והם בוכים, בוכים, אנחנו נפשט את הרגל, אנחנו נלך, נעזוב וזה. מי הוביל את הצמיחה? העסקים הקטנים. אז זה בעיה קרדינלית ראשונה, מערכת המס מעוותת. עכשיו, הטייקונים רוצים שיהיה שר אוצר, שלא מבין כלום, שלא יודע אפילו לקרוא את הכותרת של פקודת מס הכנסה. הם גם רוצים שהוא יסיים תפקיד ויבוא לעבוד אצלהם. <laughs> גם זה הם רוצים. גם זה הם רוצים. עכשיו, בעיה שתיים, בעיה שתיים זה התחרותיות. בוא'נה, אצלנו באוצר, ולא היינו מרוצים, המחירים בארץ היו חמישה אחוז פחות מארצות הברית. עכשיו הם שלושים וחמישה אחוז. עכשיו... מעל, כן? הוא לא השלים את המשפט. כן, זה מעל. זה 40% פער. עכשיו... אתה מבין מה קרה? 40%, 40 אחוז פער. שם המחירים לא זזו, ופה הם עלו ב-40%. אתה מבין בהשקעות, שניכם, רווח יזמי, כשאתה היזם, 25%. נכון? זה יפה? בסיכון לא מבוטל. על, הלכת, בסיכון, הלכת על, הקצ... על הגבוה מאוד. על הגבוה מאוד, נכון? גבוה מאוד, עם סיכון. עם סיכון, ממונף, ממונף גר. פתחתי לאחרונה את הדוחות הכספיים של דיפלומט. צריך לנתח אותם טוב, כי יש שם הון לא פעיל, צריך לנתח מה ההון הפעיל, התשואה האמיתית על ההון הפעיל. מעל 30 אחוז. סליחה? לסוחרי סמים בישראל אין 30 אחוז. רוצה לי את המילים, זה קרטל. אבל אתה יודע למה יש לו 30 אחוז? כי לא יכול להיות לא מתחרה. אתה יודע, הוא יכול מחר להחליט שהוא מעלה את זה ל-33 אחוז. אגב, עכשיו אחרי החג, כולם מעלים מחירים עכשיו. הוא חי בזירה ריקה. אין לי משהו נגד דיפלומט. דיפלומט עושים את מה שהם צריכים להרוויח. זה הממשלה שעזרה להם. שמאפשרת את זה. אני אתן דוגמה, שתי דוגמאות, כדי שהציבור, שלוש דוגמאות, שהציבור יבין. דוגמה ראשונה, אתה נכנס לסופר בגרמניה או בפורטוגל, אתה רואה משחות שיניים. אתה בודק מי... היבואן או היצרן של משחות שיניים, כל אחת, יבואן ויצרן אחר. אין יבואן אחד שייצג את כל היצרנים ועשה קרטל יש איתם. יש תחרות. יש תחרות, אתה נכנס פה, כולם אותו אחד. אתה יודע מה הפער? כל עד... יבואן בלעדי. אתה יודע מה הפער? אתה יודע, אני מטייל הרבה בעולם, ואני תמיד נוחת, קונה מברשת שיניים ומשחת שיניים, כי אני משאיר אותם בבתי מלון. חצי. ה... ה... יותר מחצי אפילו, יותר מחצי, תלוי באיזה מדינה. תלך לגרמניה, אוסטריה, יותר מחצי. זה מטורף, מטורף. זה... תגיד, אבל אני רוצה לגעת... ואני לא אלבניה, לא אלבניה, כן? גרמניה. אבל אני רוצה רגע לשאול שאלה. רגע, רגע, תן לי לקרוא את הדוגמה, את הדוגמה. אז כל יבואן בלעדי פה, הבעיה שלי זה לא רק שהוא יבואן בלעדי של יצרן, אלא שהוא יבואן בלעדי של כמה יצרנים שאמורים היו להתחרות זה בזה. אם הם היו הולכים לגרמניה, היצרנים האלה, ואומרים, רן היקר, אנחנו רוצים שאתה תהיה היבואן הבלעדי של שלושתנו, כדי שלא יהיה תחרות. מה היינו כולנו הולכים? לכלא! ברור. רק פה מותר, זה לגיטימי, קיבלו אישור, הכל כדת וכדין. זו דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה, אוסם, מונופול בייצור פסטה. אם יש מונופול בייצור פסטה, התחרות היחידה יכולה להיות מייבוא. יבוא. אז איך היא גם יבואן מרכזי של פסטה? איך? אז מי יתחרה? הם בעצמם. דוגמה שתיים. דוגמה שלוש ואחרונה הם עושים לך יבוא של פסטה איטלקית, משובחת, ומוכרים אותה בסופר יותר גבוה מפסטה של אוסם. יותר גבוה מהפסטה של אוסם. וקנו אותה, לדעתי, בעלות היצור של פסטה של אוסם. דוגמה שלוש. המלצתי לפני 12 שנים לממשלה, במסגרת ועדה ציבורית שעמדתי בראשה, לפרק את הבעלויות הצולבות של יבואני הרכב. אתה יבואן של מזדה? אתה לא יכול להיות של פורד ושל זה ושל ההוא וזה. היום זה קבוצות. לפרק. אתה יכול להיות רק של אחד. והמלצה שתיים, לא לתת להם להשתלט גם על היצרנים הסינים שהולכים להיכנס. כי הם חוסמים את התחרות, זו שיטת מכבי תל אביב. הם לוקחים שחקנים בשביל הספסל. פעם לה... היא הייתה נכונה, פעם, זה נכון פעם, אבל. כן, נכון. זה נכון. שמעון מזרחי. <זה> נכון, בקיצור, בקיצור ולעניין, בא אליי אחד מיבואני הרכב, היה צריך לעשות שימוע ציבורי להמלצה. גם כן, אני לא יודע למה הם טרחו לבוא לשימוע, הרי ממילא הם קנו את הממשלה, וממילא הם לא התכוונו ליישם שום נראות, המלצה. עירות, עירות. אבל באו לשימוע, ואחד היבואנים אומר לי, תגיד לי, אתה השתגעת? אם אנחנו לא נהיה יבואן בלעדי, גם של יצרן אירופאי, גם אמריקאי וגם יפני, אז כשהמטבעות יעלו וישתנו, אנחנו נפשוט את הרגל. תראה איזה יופי. בשוק הזה של יבוא הרכב, אף יבואן לא פשט את, הרכב, את הרגל הרבה שנים. זה שוק בריא. בזכות הבעלויות הצולבות, אנחנו ייצרנו מצב שהיבואנים שה לא פושטים את הרגל בחיים. אמרתי, תגיד לי, אתה השתגעת? שוק שאין בו פשיטות רגל, מה זה שוק? זה שוק שאנחנו לא פושטים את הרגל. נכון. זה שוק שאתם הצלחתם לייצר כמו... אנחנו פושטים את האור. כל... הרי שוק נורמלי זה שוק שיש בו פשיטות רגל. נכון. כי אחרת אין סיכון. אחרת זה כמו בית הקברות בחולון. זה מה שעשו לנו, זה מה שעשו לנו בגנים האלה. תגיד, שוק הרכב בישראל. בישראל. חולה. עזוב, מעבר לחולה, יש מדינה שעלות הרכב יותר גבוהה ממדינת ישראל? זה מה שמצאתי באינטרנט. לא. אתה בעינת. מכיר? או, oh, הנה, זה מה שהוא מצא באינטרנט, <laughs> כלום. <laughs> אתה מכיר מדינה עם <laughs> עלות <laughs> רכב גבוהה <laughs> מישראל? <laughs> עכשיו, מה אומרים לך? אומרים לך, זה בגלל המיסים. אז אולי תוריד מיסים, זה יהיה עוד יותר גרוע. כי את הכוח שוק העודף... שמייצר רווחים מטורפים. לא, הרי הרווחים יענו. כרגע הם חולקים עם הממשלה. אה. חצי אלינו, חצי אליהם. החצי שבא אלינו לא יבוא אלינו, יבוא אליהם. בדיוק, יבוא גם אליהם. ברור, המחיר לא ירד. אתה רוצה להוריד מיסים? קודם כל תפרק את הבעלויות הצולבות, תעשה תחרות אמיתית, המחירים יתחילו לרדת, אז תוכל להוריד מיסים, וזה יגיע חזרה אלינו. אחרת תוריד שם מיסים, זה יגיע ליבואנים הבלעדים עוד הפעם. אני לא מבין משהו אחד. כן. בסוף, הכוח הפוליטי, הוא מ� שאני לא רואה מישהו שיהיה נגד טיפול באותם מונופולים או באותן אה, אה, בעיות של מחירים, של מוצרים והכול, לא, ושיגביל אותם, לא לתת את אותם בעלויות צולבות או כל מה שאתה אומר. באמת? למה, למה לא עושים את זה? אם זה, זה היה נכון, היה לי 30 מנדטים. אם זה היה נכון, אז, הח... אז המדיניות הכלכלית-חברתית במדינת ישראל אז היה בעצם היה... מה אתה אומר? הציבור, מנדטים. הבוחרים, זה לא מעניין אותו. מעניינים לא... אותו יותר דברים אחרים. מעניינים אותו יותר דברים אחרים. תשמע, זה, זה בעיה שהיא נגררת, אתה מבין? אתה כאילו, אתה לא... הכוח הקנייה שלך קטן כל הזמן, אתה לא יכול לטפל בבעיות אחרות, כי אז אין לך כסף לטפל בבעיות אחרות. זה מוטי, העניין. אני אומר לך, רגע, אבל אנחנו רק בנושא שתיים, הולכים, כן? תשימו לב. אנחנו תכף ניגע ב-4 ו-5. אנחנו הולכים לקטסטרופה, כי עלות המחיה במדינת ישראל נמצאת... רגע, מה זה הולכים? פסים. אנחנו בקטסטירוף. אתה שמת 400 חיילות בלי נשק, כי לא היה לך כסף. אתה שמת מאגרי חירום, מחסני חירום, בלי נשק, אתה לא יכול לנהל מלחמה ארבעה ימים בלי לרוץ לאמריקאים. זה כבר קרה, האסון הזה כבר קרה. אתה רוצה שהאסון הבא יקרה? אני טוען שהאסון הזה קרה לפני חמש שנים במצב יותר טוב מהיום, ובעוד חמש שנים נהיה מצב גרוע יותר מהיום. כי הצעדה שבה אנחנו צועדים, היא צעדה כזו שהמחירים פה רק הולכים ועולים. תכף נדבר גם על שוק הדיור, ומספר, הוא הציג מקודם מספר משכורות, הוא דיבר על 80 משכורות בזמנו לדירה. תכף תשמע כמה זה היום, ותבין איפה אנחנו נמצאים, ואני גם אתן לך את החזית איפה אני חושב שאנחנו נהיה בעוד אה, עשור או שני עשורים, ותבין שאנחנו צועדים לקטסטרופה. עכשיו, כשאתה צועד לתוך קטסטרופה, יש כאלה שרואים אותה מגיעה, ויש כאלה שלא רואים אותה מגיעה, מגיע, וכ עם ישראל יתעורר ויבין שהאג'נדה הכלכלית, הפנים-כלכלית במדינת ישראל, היא סופר סופר חשובה, אולי... היא נוגעת להמון דברים אח... אחרים. היא משפיעה עלינו הכי הרבה ביום-יום שלנו. הכי הרבה, הכי הרבה. ואנחנו לא מספיק שמים שם את הדגש. ועכשיו, האסון של 7 באוקטובר, אנחנו ראינו שזה לא רק משפיע על איכות החיים שלנו, זה משפיע על עצם החיים שלנו. אנחנו חייבים לחזור לצבא הרבה יותר גדול. איך תממן את זה? איך אתה מאמן את זה? שהצעירים ייקחו משכנתה לעוד 20 שנה? אתה יודע מה יקרה בעולם שמתחילים 200 מיליארד על הרצפה, אתה לא רוצה להרים אותם?